كوها يجري يذهب فيس إلى فيس. ما كم طبعا عريخة نرى איך לראות על היצר הרע, איך לנצח את המלחמה. כן, ושיש ברסלב אמיתי שהוא מבטל את כל שכלו וחוכמתו רק מה שרבנו הקדוש אומר, זה ברסלב אמת. ויש ברסלב שהוא רוצה גם את החוכמות של עצמו והתאוות, זה קוראים לו ברסלב, אבל הוא מתנגד. זה מה שאתם אמרתם לי היום בלילה. אני סיפרתי את זה לחברים, לציון ברזילאי ולשיבות. אני סיפרתי להם את הדיבורים שדיברתם איתי בלילה, שהחייתם אותי עם דיבורים כאלה אמיתיים ונפלאים. כן. Thank you.
כבר שיהיו כמה לנמנגזים שלנו. מתנדבים אורגנית שלנו. רק אורגנית שלנו. איזה קוראים לזה אמנו? איזה קוראים לו? Thank you.
נהג, הוא תאבל ואני בז. ככה אומרים. אתה תאבל? זה יפה עם הפגנון הזה, זה... יחד!
יש מיין איזה תמלו יחד מרת שלא יגיד את זה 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 כן שפעם חמדה שם כן הוא דבר בני הוא אך אנחנו צריכים להתחזק באמונה, להתחזק באמונה כל מה שמלמד אתנו לקיים. אביחר, הוא לא יודע לקרוא בלי נקודות עדיין, הוא לא יודע. הוא צריך לבקש איזה... איזה אדם יש מים ויבלו יחד מה שהוא יודע יישר כי הוא רוצה לעסוק בכתבי אני מכיר בפנים שלו כן? מה? כן השם יזרוך יעזור לו הגר יעצום ולא ייפר זה העיקר, לא יתייעג ולא ייפר רק יחדש בכל תומת אחד מחדש. מה אתם מכירים בפנים שלו? אי אפשר לדבר. הפנים, פנים כך, פנים כך. כל מה שלא יכול. ומה שלא יכול, שאלים. שאלים זה פעמים זה, לפעמים זה, לפעמים זה. שאלים. כוח, מלוויר. תודה. ואולי אקדימות. לא לחפש דרכים, לא להיות חכם. חכם את כל דיבור של רבי נזור. אם לא שמיים זה מה שמזבור בעצמו, כל דבר שלו. הוא עוד ישוע. הוא יתעקן כל אילו, כל הרשון, כל הרשון, הוא מקרב. לא ייפול ולא יבוא איש בשום עולם, רק מה שמזבור בעצמו. יקיים, מה שיודע יקיים, יאמין ויקיים. הוא מחדש את כל אחד ואחד, כאילו עכשיו הוא נעשה בעל תשובה. והייתה האמונה שיאמין מה שהוא אומר מה שהוא מגל לנו כי כל דיבור שלו הוא משמר
ממקום ולא למות. הוא מחי איתנו. הוא מכניס בנו אפילו כמו שאנחנו, אבינו קודש, הוא מחזק איתנו, מרפא איתנו. בין הקודש. הבינו את ספריו הקדושים, כל חיינו, כל חייתנו. זה. לא ליפול. שם מוזמן. שישמע לרבני. שלא יתייאש, שלא ייפול. נזכר את שהוא זה, לכל טוב, לכל הישות. היה ונולד, אני איש פלא, ונשמעתי פלא גדול, קידוש כמוני, לא היה מעולם. ניקחתי בננצח, גמרתי בגבור, הדירה המתאה מכל השנים. רבנו! יהושע היה תלמיד משה אשר לא ימוש מתוך האוהל, שהיה משתדל כל ימיו לראות פני משה, לראות פני משה רבנו בכל עת, עד שזכה על ידי זה שהתנוצץ מוחו ולקבל כל התורה על ידי זה. עד שזכה שהתנוצץ מוחו, התנוצץ מוחו ויקבל כל התורה על ידי זה שהיה רוצה לראות פני משה כל הזמן, אשר על ידי זה זוכים לענווה אמיתית שהוא הכנעת אמן המלך. כל ימר הוא יסתדל לראות פני משה. בעברית, בעברית, אבא, בעברית. כן. לא יום יויד. הוא ראה בידע את כל הרשויים, כל הקלקולים, והוא מהפך הכל. והוא עומד ומהפך הכל לעבר.
איך יתביישו הורשעים. Thank you.